מסכת שבועות דף ח' אמר מור, יכול על שלוש תומות הללו יסעיר מחפר. היה צד לגמרא בדף הקודם לומר ששעיר הנעשה בפנים יחפר על שלוש עבירות. איזה? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות, דמים. תלמוד לומר, מאיפה יודעים שהוא לא מחפר על זה, אלא הוא על מה מחפר? על אדם שנכנס למקדש בתומעה ולא נודע לו לאחר מכן. תלמוד לומר, מי תומות ולא כל תומות. משמע שזה מחפר רק על חלק מהתומות ולא על הכל. מה מצינו בניין אב שחילק הכתוב מכלל כל התומות? איזה תומה שונה מכל התומות? בתומת מקדש וקודשיו, תמי שאכל קודש או נכנס למקדש בתומה, אף כאן בתומת מקדש וקודשיו. דברי רבי יהודה. מברר את הגמרא, מה יחילק? במה שונה התומעה של מקדש וקודשיו משאר התומות? מתרצת הגמרא דמייטה בעולה ויורד. מבאר רש"י, ושגגת שער עבירה בקורבן קבוע. אדם שעבר סתם עבירה, הרי שאם זה בשוגג צריך להביא קורבן קבוע שלא משתנה לפי מצבו הכספי. אבל אדם שמה שנכנס בתומה לבית המקדש או אכל קודש, דינו שצריך להביא קורבן עולה ויורד שמשתנה לפי מצבו הכספי, או כבשה, או שני תורים, או שני בני יונה, או מנחת חוטא. שואלת הגמרא, אוי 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 אוי, אי מה עבודה זרה? אולי נאמר שהשעיר הנעשה בפנים מחפר על עבודה זרה, וגם עבודה זרה שונה, ומה חילק? דמייטה שעירה ולא כסבה. מבאר לנו רש"י, ובשאר קריטות או כסבה או שעירה, ובעבודה זרה מביא רק שעירה. אז אם ככה גם התומה של עבודה זרה שונה משאר התומות, אולי נאמר שהשעיר הפנימי מחפר עליה? אמר רב כהנא, ענן חילק להקל כאמרינה. אנחנו אמרינו חילק שזה להקל, שלפי מצבו הכספי אני מקל עליו שהוא יביא דבר שהוא יותר זול, אבל אי חילק להחמיר. למה זה להחמיר? מכיוון שאם הוא לא ימצא שעירה אלא בדמים יקרים, יהיה חייב להביא שעירה ולא כסבה. אומרת הגמרא, יאי יאי יאי, אימא יולדת, אולי מדובר על יולדת שצריכה להביא קורבן לאחר שהיא יולדת, ששעיר הנעשה בפנים מחפר עליה שהיא לא תצטרך להביא את קורבן יולדת. דחילק דמייטה עולה ויורד, הרי היא מביאה קורבן עולה ויורד שמשתנה לפי מצבה הכספי. אמר רב הושעיה, לכל חטאתם ולא לכל טומאתם. נאמר בפסוק דווקא שעל חטא, ושמה ביולדת זה עניין של טומאה. ולרבי שמעון בן יוחאי, דאמר יולדת נמי חוטאת, הרי גם יולדת נחשבת חוטאת. נו, אז אולי נאמר, מה יקלה מאמר? אולי נאמר שגם עליה השעיר הנעשה בפנים יחפר. ולמה היא חוטאת? מבאר לנו רש"י שקורעת לילד נשבעת שלא תזדקק לבעלה, עד כדי כך הכאבים של הלידה גורמים לה להישבע שלא תזדקק לבעלה, אז אם ככה היא חוטאת. מתרצת הגמרא, רבי שמעון לטעמי דאמר ממקומו הוא מוכרר. רבי שמעון, למדנו בדף הקודם שהוא חולק, אומר לא צריך את הבניין אב הזה, לומדים מהפסוק עצמו שמדובר על תומת קודש ומקדש, אז ממילא לרבי שמעון לא קשה. שואלת הגמרא, אימא מצורע, אולי נגיד שמצורע ייפטר מקורבן על ידי שעיר הנעשה בפנים? אוי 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 אוי, אמר רב הושעיה, לכל חטאתם ולא לכל תומותם, ומצורע הוא טמא, הוא לא חטא. ולרבי שמואל בר נחמני, דאמר על שבעה דברים נגעים באים, מה יקלה מאמר? הרי נגע מגיע על חטא, אז אם ככה הוא גם חוטא, אז ששעיר הנעשה בפנים יכפר עליו. מה הכוונה בדברי רב שמואל בר נחמני שעל שבעה דברים נגעים באים? על מה מגיע צרעת? אומרת שמה הגמרא שצרעת מגיע או על לשון הרע, או על שפיכות דמים, או על שבועת שווא, או על גילוי עריות, או על גסות הרוח, או על גזל, או על צרות העין. אז אם ככה קשה לנו,
נאמר שהסעיר שנעשה בפנים יחפר על המצורה. מתרצת הגמרא, הטעם ניגה דאיקפר ל... הנגע מחפר לו על האבון, וקורבן להשתרויה, ויש פה תיקון בגרסה במקום בקהל, בקודשים. אז אם ככה, הקורבן זה רק בשביל לתאר, ואמרנו שכתוב לכל חטאותה. ואימא, יאי, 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 אומרת הגמרא, ואימא נזיר תמה, דחילק דמייטה תורים, ובני יונה, אומר רשי, נזיר תמה, דכתיבו ביום השמיני יביא שתי תורים, אז אולי סעיר הנעשה בפנים מחפר עליו שהוא לא יצטרך להביא את התורים. אומרת הגמרא, אמר רב הושעיה, לכל חטאותם ולא לכל תומותם, ושם הסניין של תומה. ולרבי אלעזר בן הכפר דאמר נזיר נמי חוטא, כי הרי הוא הזיר את עצמו מן היין, הוא מצייר את עצמו. מה יקה לממר? הרי הוא גם חוטא. סבר לה כרבי שמעון דאמר ממקומו הוא מוחרג, כדעת רבי שמעון שלא לומדים את זה מבנייניו, אלא מעצם הפסוק כמו שלמדנו מקודם. אמר מור, מברר את הגמרא, רבי שמעון אומר ממקומו הוא מוחרג, איך לומדים שמדובר על תומת מקדש וקודשיו מהפסוק עצמו? הרי הוא אומר וחיפר על הקודש מתומות, ומה לומדים מזה? מתומתו של קודש, דהיינו על הקודש. אומרת הגמרא שפירקה, אמר רבי שמעון, רבי שמעון אומר שלומדים מהפסוק, זה יותר טוב מרבי יהודה שאמר שלומדים מבניין אב. ורבי יהודה אמר לך, לא, הפסוק של וחיפר על הקודש שלמד רבי שמעון, ההוא מבאי עלה, אני צריך את זה לעניין אחר. כי איך ידע עביד לפני ולפנים, כמו הזאת של אחת למעלה ושבע למטה שעושים בקודש הקודשים, הכי נעביד בהיכל שצריך לעשות את אותם הזעות בהיכל. אז אם ככה הפסוק לא מיותר. ורבי שמעון מה יאמר? ההוא מבכן יעשה נפקא. מהמשך הפסוק אני לומד את העניין הזה של ההזעות. ורבי יהודה, אז מה הוא יעשה עם המשך הפסוק? אימי והאי, אם נאמר שילמד מהפסוק של רבי שמעון, הווה אמינא, ניי טיפר ושעיר אחינא וניי ויד, כמש מלן. אומר, הייתי טועה לומר שצריך לקחת פר ושעיר אחרים ולעשות אותם בחוץ. כמש מלן שלא. ואומרת הגמרא, יאי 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 יאי, ורבי שמעון, וכן יעשה לאוהל מועד מיני משמע. מזה, מי וכן יעשה לאוהל מועד, אני לומד את העניין של ההזעות, שכמו שעושה בקודש הקודשים, כך עושה על ההיכל. ואז אומר רש"י, ואייתר לב וחיפר על הקודש, לדרשה שמדובר על טומאת קודש במקדש. אומרת הגמרא, אמר מור, יכול על כל טומאות שבקודש, יהיה שעיר זה מחפר, אולי על כל הטומאות, תלמוד לומר מפי שהם לכל חטאותם. משמע מה? מפי שהם דווקא על חלק מהפשעים. מה אם יהיו? מה כאשר היה לנו אב אמינא לומר שיחפר על הכל? מה, על מה מדובר? על יש בידיעה בתחילה ויש בידיעה בסוף? היי, בקורבן הוא... הרי אם מדובר שהוא היה לו ידיעה בתחילה וידיעה בסוף ואלם בינתיים והוא נכנס למקדש בתומה, הרי הוא צריך להביא קורבן עולה ויורד, אז איזה צד היה לומר ששעיר הנעשה בפנים יחפר עליו? אומרת הגמרא לא צריכה דאית ידלה סמוך לשקיעת החמה. איזה שקיעת החמה? שקיעת החמה של ערב יום הכיפורים, הוא לא הספיק להביא קורבן עולה ויורד. סלקא דעתא חמינא עד דמייטה, עד שהוא יביא קורבן נתללה שיגן עליו מהאיסורים, השעיר הנעשה בפנים, כמשמע לן שלו. אמר מור, מניין שיש בה ידיעה בתחילה ואין בה ידיעה בסוף ששעיר זה תולה? מאיפה אנחנו יודעים את זה? והגמרה העריכה. שואלת הגמרה, מניין? מה השאלה? ברור, מה היקה קש ילה? אומר רש"י, הרי למדנו מקודם, היה לפלא דעל שאינה בת קורבן מחפר, ופה אין ידיעה בסוף, אז אין דין של קורבן עולה ויורד, וזו אינה בת קורבן, ואת ילה מחטאים דום ידי פשעים, כמו שלמדנו מקודם. אז מה, איזה צד היה לומר אחרת שהוא שואל מניין?
אומרת הגמרא, אחי קקשי עלי, היה לו שאלה. השתא דאמרת חטאים דומיא דפשעים, החטאים זה בשוגג, פשעים זה במזיד, ולמדנו חטאים דומיא דפשעים, מה פשעים שזה במזיד אליו בני קורבן? אף חטאים נמי דלאו בני קורבן, מדובר על בשוגג, על מקרה בשוגג שהוא לא צריך להביא קורבן, וזה על בעצם שאין ידיעה בסוף, כי אם הידיעה בסוף הוא חייב קורבן, עולה ויורד. ועכשיו קשה לו, אימה, מה פשעים הכוונה במזיד דלאו בני קורבן לעולם? כי הרי קורבן זה רק בשוגג, אף חטאים דלאו בני קורבן לעולם. ומה עינינו? ועל מה זה מדובר? על אין בה ידיעה בתחילה, ויש בה ידיעה בסוף, שזה לעולם לא מביא קורבן. ומי אמר לך שזה חוזר על מקרה של מה? של יש בה ידיעה בתחילה ואין בה ידיעה בסוף. וזה מה ששואלת הגמרא, אבל יש בה ידיעה בתחילה ואין בה ידיעה בסוף, כיוון דחימית ידע לה, כיוון שאם בסוף הוא יוודע לו שהוא נכנס בתומה בר קורבן, הוא צריך להביא קורבן עולה ויורד, אימה לא ליטלה, אולי זה הסעיר הנעשה בפנים לא יגן עליו מהאיסורים, וזו השאלה שהוקשתה לו. אומרת הגמרא, וחיתימה, אולי נאמר שאי אפשר לומר ככה, אין בה ידיעה בתחילה, ויש בה ידיעה בסוף. שעיר הנעשה בחוץ, ויום הכיפורים מחפר, הרי במקרה שאין ידיעה בתחילה, ויש ידיעה בסוף, זה בכלל שעיר הנעשה בחוץ מחפר. אז אם ככה, אין לי צד לומר ששעיר הנעשה בפנים מחפר על מקרה כזה. אומרת הגמרא, סלקא דעתא חמינא, ניפוך מיפך, אולי נאמר שנהפוך את המקרים, דהיינו. שהשעיר הפנימי יחפר על אין ידיעה בתחילה, והשעיר החיצוני יחפר על אין ידיעה בסוף, ולא כמו שאמרנו. נהפוך שכל קורבן בעצם מועיל למקרה אחר. אמר קרא לכל חטאותם, נאמר על שעיר הפנימי לכל חטאותם. מכלל דבני חטאות נינו, מה הכוונה דבני חטאות נינו? ששייך בהם חטאת, במי שהיה חטאת, במקרה הזה שהיה, הוא ידע בהתחלה, ואחרי זה הוא שכח, ובסוף הוא לא יודע, אבל ברגע שיוודע לו, הוא התחייב, קורבן, איזה קורבן? קורבן עולה ויורד, אז מדובר על מקרה ששייך בו חטאת, וזה על אין בו ידיעה בסוף. שואלת הגמרא, ונתכפר כפרה גמורה, למה במקרה הזה של אין ידיעה בסוף אני אומר שמה, שזה רק מגן עליו מהאיסורים, שיחפר עליו כפרה גמורה? אומרת הגמרא, אי כתיב מחטאתם, שמחפר על מחטאתם כדי כאמת, מחפר לו על החטא. השתא דכתיב לכל חטאותם, אז ממילא מה אני לומד מזה? להנח דעתו לכלל חטאת, ולמדנו מזה בכלל ללימוד אחר, שמדובר על מקרה שאם יוודע לו שהוא חטא, הוא צריך להביא חטאת. דהיינו עליהם ידיעה בסוף. אז אם ככה אני לא יכול לומר שמתכפר לו החטא לגמרי. שואלת הגמרא, וכי מאחר שאינו מחפר, למה תולה? למה זה מגן עליו מהאיסורים? הרי בעצם למה זה מועיל? אמר רב זירא לומר שאם מת, מת בלא עוון, אם הוא לא הספיק בעצם לכפר על המעשה שלו, אז העניין הזה של השעיר הפנימי שמגן עליו מהאיסורים גורם שהוא ימות בלא עוון. אמר לרבה, אם מת, מיטה ממרקת, הרי המיטה עצמה מחפרת, אלא אמר רבה, להגן עליו מן האיסורים, ו... מה גורם השעיר הפנימי שמגן עליו שלא יבואו עליו איסורים? אומרת הגמרא, למדנו, אין בה ידיעה בתחילה ויש בה ידיעה בסוף. במקרה כזה שהוא לא ידע בהתחלה שהוא טמא, ורק אחרי זה נודע לו בסוף שהוא נכנס למקדש בתומה, הוא אכל קודש בתומה, שעיר הנעשה בחוץ, ביום הכיפורים מחפרים. שואלת הגמרא, מכדה איתקושה איתקוש להדדה, הרי שעיר הנעשה בפנים ושעיר הנעשה בחוץ הוקשו אחד לשני, ונחפר פנימי ידידה ועד החיצון, אולי נאמר שהשעיר הפנימי שמחפר על אין בידיעה בסוף יחפר גם על המקרה של אין ידיעה בהתחלה כמו השעיר החיצוני. ומה נפקמינה? ונפקמינה לאחד דלא עבד חיצון, במקרה שלא עשה את השעיר הנעשה בחוץ,
אמר קרא נאמר בסעיר הפנימי אחת כפרה אחת מחפר ואינו מחפר שתי כפרות, מחפר רק על אין בידיעה בסוף ולא על יש ולא על אין ידיעה בהתחלה. אומרת הגמרא ונחפר, עכשיו בדיוק הפוך הגמרא שואלת, ונחפר חיצון עדידה על אין לא ידיעה בהתחלה, והמי דאביד פנימי ועל מה שהפנימי מחפר על אין ידיעה בסוף, אז יחפר על שתיהם. נפקא מינה לתומה דעירה בין זה לזה, בין הזמן שעשו את הסעיר הזה לסעיר הזה, שהחיצון יחפר על שתי המקרים. מתרצת הגמרא אמר קרא אחת בשנה, מה לומדים מזה? כפרה זו, הכוונה כפרה של הסעיר הפנימי על אין ידיעה בסוף, לא תהה אלא אחת בשנה, רק פעם אחת, ואי אפשר לומר שהחיצון יחפר על המקרה של הסעיר הפנימי. ועד כאן דף ח' במסכת שבועות.